שלום תלמידי איזי ווי, ברגע שאנחנו מזהים את המילה הסתברות אנחנו כבר יודעים לעשות איזי זיהוי הסתברות. כיוון שיש לי שלוש דמויות שונות, יש לי את אסי, יש לי את אלעד ואת צוק, אני רוצה או איתו או איתו או איתו, אני יודע שמדובר על חיבור הסתברויות. כלומר גם עשיתי לי כבר סיווג חיבור הסתברויות. אז הסיכוי שאני אבחר, שאסי יבחר בסרט טוב, זה חצי. כלומר כל סרט שני. הסיכוי של עד, או שאפשר גם לומר 50%, זה לא משנה. הסיכוי של עד יבחר בסרט טוב היא 70%, שזה 70 חלקי 100 או 7 חלקי 10, אותו דבר. הסיכוי שצוק יבחר זה 4 מתוך 5. 4 מתוך 5 או 80%, איך שנוח לנו להסתכל על זה. אם אנחנו רוצים לבחור באיזשהו סרט טוב, זה או שאני אבחר באסי, הסיכוי לבחור באסי הוא שליש, והסיכוי שאסי יבחר בסרט טוב הוא חצי, או שאני אבחר באלעד, והסיכוי שאלעד יבחר סרט טוב הוא 7/10, או הסיכוי שאני אבחר בצוק, הסיכוי שאני אבחר בצוק כפול הסיכוי שצוק יבחר בסרט טוב היא זו. אז בעצם אני יכול לראות שיש לי תמיד שליש כפול, אז מותר לכתוב שליש כפול, אני פותח סוגריים, חצי זה 5/10, 7/10 ו4/5 זה 8/10. כלומר שליש כפול 5 ועוד 7 ועוד 8, שהם 20 חלקי 10. 20 חלקי 10 אני יכול לצמצם, יש לי 1 כפול 2 חלקי 3 כפול 1, שהם 2/3, תשובה 4.